שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. חוץ מזה, אני שיקור לאללה. כן. שתיתי המון אלכוהול. או, יש לזה השפעה על מוחי. מה שטוב באלכוהול זה שאתה יכול להשתתות ולמחרת לשכוח את הכל. אפילו לפרוץ בשיר מטופש. אבל השיר עדיין כל כך מטופש שאני מתבייש לשיר את זה למצלמה. אני אשיר את זה לצד הזה. אני זונה. טעות בפרי. ריח שיש קולית. אני זונה. תמצא אותי בשוק בכל השנה. מוכרת את גופי, קוראים לי זונה. אני מציצה וגם ענה לי. טעם של זרע רנדומלי. אני זונה. במלון או בביתך, ואימא אחותך עושה כל מה שתבקש תמורת המייה. יש לי טרמפ טריס, איז דיונתי, אם נסי. יש לי פוט רבותיי, יש לי פוט בתאבון. מצחיק שכל פרי יש ריח אופייני. אחי, אני אוהב את האשכולית. וואי, יודעים מה, אני לא אעלה את זה ליוטיוב, אני כל כך מתבייש בשיר המפגר והגס הזה, כמו ילד בן שש. אני לא מעלה את זה ליוטיוב. לא, אין מצב, לא.